בוקר טוב, מאי, צריך לקום. מה? היא הייתה פה רגע, לאן היא נעלמה? טוב, אני אבדוק בחוץ. בואו נראה. מה? איך היא הגיעה לפה עכשיו? אני לא מבין. טוב, מאי, אחרי שהתעוררת, אנחנו צריכים לגלות מה עושה את כל הרעשים. מה קרה פה? יש הפסקת חשמל. יש הפסקת חשמל. הנה, זה חזר. זה חזר. יופי, זה חזר. רגע, מאי, אני חושב שאני רואה משהו שם. מאי, את ראית את זה? כן, זה נראה שזה הולך לדלת. מה זה? מה זה נפל? איך זה נפל? זה לא גוני, איך זה נפל? איך זה נפל? מאי, מה זה המקל הזה? אין לי מושג. כן, מעניין מאוד. מאי, מעניין. מה זה המקל הזה? לאן היא נעלמה? אני בטוח שהיא הייתה פה. מאי? איך הגעת לשם? אין לי מושג. אני גם לא יודע, איך הגעת לשם? זה לא הגיוני. טוב, הלוואי שהיה פה איפשהו רק עיפרון. אני חושבת למה אנחנו צריכים עיפרון. מצוין! יופי, יש לנו עיפרון. לא, אל תעשי את זה, אל תעשי את זה.